כבוד הרב צבי יהודה, תלמוד תורה. תלמוד תורה. אתה רואה גם לבד כמעט, אתה מן כל אחד על יעקב. הרב טאו לא מאמין שכן עליו. תמיד שאני מתקשר אליו, מבקש שיעור, אז היה קשיר. לא, לפעמים אומר לי, הרב בני איזנר. לא, הרב, אנחנו לא מכיניסטים, אנחנו בוגרים, טוב, אז בואו נחשוב. קיצור, זה תמיד זה מתחיל ככה. זה היה לחוויה, אבל אין לו את השירות. הוא יגיד לי. לא, באמת שבאמת נגיד מה שאני אומר, את הרב טאו, זה מדי, באמת, הרב טאו זה ברוס אחד שכאילו אני חייב ללכת אליו, לא יגיב אותו אליי. אתה לא יודע, זה בא, אז על לוגיסטיקה, אתה אומר לך סגר לי. כמו נסעתי 40 דקות מהמור למלזית, לחצות את הירושלים, טוב, טוב, גם איזה שעות. טוב, בוא נראה, אם היה מסכים, הייתי לחוסה, הייתי נוסע, כן? לא, אני יודע, לא יודע. לא, בלי אין, זה צריך לדעת, אני... אל תפטרו לי, תן, תן. יש שבת מוברים, לעשות... היי, צה, אל. הרמשליים. הייתי גם את יוסף, אין לי קיצור. יוסף, יוסף, באמת שם. אז... מה עשו מזה, מה עשו? אתה כבר התחלנו שם. למרות שבתרגול, זה דיין לעשות את זה. לא מיום לי ככה. זה באמת שאני עושה את זה, לא, אני צער אפילו שזה באריה, לא באמת. טוב, יאללה. תורה היא שירה. שיחת פתיחה של רבינו בישיבה בזמן אלול. מה? סיפה באיחור. מה, לנו דומה, בסדר. תורה היא שירה, לא, זה מעניין מה... טוב, בוא נראה, דווקא זה מעניין לראות באמת מה... אמר הרב צבי יהודה, כאילו, נכון, נפתוח את הזמן, מה זה? כאילו, לפי הנושאים אני עומד, כאילו, בכלל לא מדבר נגיד על תשובה, על אלו, טוב, בוא נראה. המצווה האחרונה בתורה היא כתבו לכם את השירה הזאת. זו המצווה האחרונה, שמכאן לומדים, חייבים לכתוב ספר תורה. נראות, הנה, בדיוק, יש לכך חילוקי והלוכי בין רש"י לרמב"ם, רש"י מסביר את השירה הזאת. זה האזינו השמיים עד וכיפר עד מתואמו, זאת אומרת שירת האזינו, זה המצווה. השירה הזו היא כותבת האזינו כמו שכתוב, ואלך מוסיף את הדברים האלה לכל ישראל, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת האזינו. אז בעצם יכולה לפי רש"י, אין את המקור לכתוב את הספר תורה, כי זה... אבל הרמב"ם כותב, מצוות עשה לכל שיעור של ישראל לכתוב ספר תורה לעצמו. שנאמר ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, כלומר כתבו לכם את התורה שיש בה את השירה הזאת, לפי שאין כותבים את התורה פרשיות פרשיות, כיוון שברור שאין הצטווינו לכתוב את השירה, ברור שצריך לכתוב את כל התורה. אז זה בין מיון אמרו שנקרא לפי הרמב"ם כל התורה נקראת שירה. אני לא הייתי אומר, הוא מכן אומר הרב צבי יהודה שכל התורה נקראת שירה, דווקא אני הייתי אומר לי ניסיון הרמב"ם שדווקא לא מוכרח להגיד ככה, שאני יכול להגיד שהתורה עצמה לא נקראת שירה, רק כבר יש שכתוב, אתה כתוב לכם את השירה הזאת והשירה זה האזינו ואי אפשר לכתוב את השירה לבד, אז מסתום לזה שאמרנו ואתה כתוב לכם את השירה הזאת, אז יש לי לכם את התורה כולה, אבל התורה עצמה לא נקראת שירה, לא? ככה אני הייתי אומר. הרב צבי יהודה מדייק אחרת, לפי הרמב"ם כל התורה נקראת שירה. אם הפרשה הזאת נקראת שירה, תורת השם תמונה, אם אני אומר שירה, אז תורת השם תמונה בין כל החתיכות חתיכות, מכאן שכל התורה נקראת שירה. תסוף תורת הרב צבי יהודה, אם באמת בסופו של דבר המצווה היא לכתוב, נכון שיכול להיות שהמצווה מתחילה מתוך החיוב לכתוב את השירה הזאת. אבל סוף סוף, בגלל ההכרח של תורת השם תמונה מסיבת נפש, שכל התורה היא לא חלקים חלקים, אתה צריך לסוף תורת התורה כולה. סוף סוף, תכתוב ואתה כתוב לכם את התורה הזאת, וזהו. למה זו בסיבוי בצורה לא חתיבים את השירה? אז רואים שבסופו של דבר, אז כן כל הזמן נקרא שירה.
בסופו של דבר, נכון שיכול להיות שה... אתה מעניין באמת לראות למה, כאילו זה מתחיל מתוך החיוב והעניין המסוים לסתור את כך תאזינו. אבל בסופו של דבר, אם בסוף אתה מתגלגל לתורה, אתה יכול לקרוא לתורה כולה. אם אתה קורא, ואם אתה כותב שירה, זאת אומרת שבאמת כל התורה נקרא שירה. ניתן שכל התורה נקרא שירה, זהו דבר עדין, נפלא ונשגב. כל התורה, כל הגמרא, גיטין, יבמות, כתובות, הכל שירה נשגבה עליונה מאוד. וזה היה בזמן של דוגית נעמות. לכן יש ביטוי של אבא ז"ל, כמו שיש שירה לחוקים, כמו שיש חוקים לשירה, כך יש שירה לחוקים. כאילו חוקי התורה יש להם שירה, זאת אומרת, תורה נקראת שירה. דבר דומה, דבר דומה כתב הרמח"ל, הוא כתב ספר שירה וגם ספר על שירה. וישרים תהילה בין ספר ירים משה. טוב, לא מכיר, לא מכיר, לא יודע. כל לימודי הנצח הרוחני ומוסריים כולם שירה אלוקית עליונה. כל התורה כולה, חוקיה ומשפטיה, ענייניה והלכותיה, כלליה ופרטיה, כולה נקראת שירה. שירה אלוהית עליונה של השירה שלנו. צריכים להבין, לא יודע, אני אולי נראה את זה תוך כדי... לא, מה הוא רוצה לומר בזה? מה המשמעות שהתורה נקראת שירה? מה העניין בזה? מה המשמעות של זה? מה זה שירה? מה מבטא עניין שירה שהתורה חשוב או נכון, נכון וצודק נגיד גם התורה היא שירה? זאת אומרת, נתת שזה משהו מצמח, נתת משהו, זה נראה משהו כאילו הרמוני כזה, טוב. בוא נראה, אולי הוא יסביר את זה. אז אני חושב, כאילו, תורה נקראת שירה, מה העניין בזה? מה העניין שהתורה היא שירה? מה זה נותן לנו מעבר למה שאני אומר לתורה? יש גם שירה. אתה רוצה לשמוח על מין תורה, לשיר גם השירים שלהם, לשיר שירי תורה, מה את עונה? אתה מבין את זה בעומק, אתה אומר, מה זה המושג האמיתי של שירה, מה זה אומר שירה? זה ביטוי כזה, ביטוי, מה? דוד המלך היה משורר בחסד עליון. אחרי שאתה כבר ביקורת של חז"ל, לפני שאמר, זמירות היו לחוקיך. אז הוא עוד סתירה. הנה, הוא קרא לתורה סתירה. חוקיך, כמו הרב נצל, גם הרב נצל אמרת, יש סתירה לחוקים, חוקיך עם סתירה. הוא חז"ל לפני הנדורית, לפני שקרא לדברי תורה זמירות, לכאורה זה סתירה למה שאמרנו עכשיו, אלא שיש הבחנה בין שירה לזמרה. השירה היא כלליות עליונה, והזמרה היא הצד התחתון של השירה, כדוגמת זמירות בשבת. לקרוא לתורה זמירות, אז זה יש לתת זמין וחשבון. התורה אינה זמירות אלא שירה אלוהית עליונה. יש כאן דקות של הבחנת מדרגות כחוט השערה. זמרה היא כמו ניגון בחינור, אך שירה, הנה, תראו לי, אני חושב לא נצא להביא מה זה שירה. שירה אינה רגש, שירה היא נשמה, גילוי של רוח הקודש. הרב ברדס בירות הקודש, פסקאות, אומר ששיר זה לעשי תיבות, שכל, יכולת, רצון, משהו כזה. חוד מרשקיות. השירה זה שיר רצון ועוד מעשים מי, לא זוכר בדיוק, אני יכול אלא, אני אמן... לא, אתה רואה ששיר זה כאילו, כשאני הכל שמח ורוקד וכו', זה ביטוי, הרי כמו שנגיד הכוזרי אומר, זה הכל ש... כשהוא מתאר את המאור השלישי, כבר הגעתם למאור השלישי? בחברות הסתם, הגעתם למאור השלישי בכוזרי, עוד הגעתם? יאללה, נו. הדבר השלישי, הכי זה מתרוצר על החסיד, החסיד שמתאר את העבודה להיות לחסיד, זאת אומרת, כל מיני דברים, זאת אומרת,
וכשהוא מתעלה למדרגתו, אז הוא גם פורץ באיזה ריקוד, או שר, הוא מזמר. הזמרה זה כבר ביטוי מעשי של איזה התרוממות נפשית אמיתית, שהיא מתבטאת בזמרה וריקוד. לכן דווקא לפעמים לא כל זמרה וריקוד הם מבטאים את מלכונים, כי לפעמים זה פעם זמרה שחתורים אליי. כן, זמרה וריקוד אמיתיים זה ריקוד שבא מתוך, זה התרוממות אמיתית. ולמה כל כך שמח הוא רוקד, זה כאילו... אבל לא כל אחד הוא כזה, יש כאלה שהם לא עובדים בחיים, אלא בסדר, כל אחד, אבל... אבל גם הם כאלה עובדים בחיים, פעם בין, תדעו, איזה התרוממות מאוד גדולה, נכון? זה מטע, כמו זמרה, ריקוד, שירה, זה בעצם הופעה תחתונה של משהו יותר עליון. אומר הרב יהודה, שירה, זה לא הביטוי שירה, לפחות במובן, לא מעין לך, שירה בציבור זה זאת זמרה בשירה. נקרא זה ככה. הביטוי שירה שכתוב בחז"ל, שתורה נקראת שירה, זה כאילו זה הצד העליון של אותה זמרה. זה יכול להיות כאילו השירה לא מתבטאת בביטוי חיצוני. השירה אינה רגל, השירה היא נשמה. הזמרה זה ביטוי רגשי שמתבטא גם בפה שלי. אני מזמר. הזמר מסמכים. צריך לזמר, הזמר מסמכים. ודאי, צריך לזמר בסוף. בסוף זה שירה תופיע בזמרה. אבל אתה חושב שהתורה היא רק זמירות, כאילו, אתה רק חושב את התורה בצורה חיצונית ונמוכה. יש איזה ביטוי עליון של... אני נזכר, זה משהו שצריך שרה באורות הקודש, אני אומר לך, על שיר, על שתי תיבות. זה ביטוי עליון של התאחדות של השכל והרצון של הבן אדם בצורה מאוד עליונה וקדושה. זה שיר. כן? כשבן אדם כן לומד תורה, עשו לו... עכשיו יש לי להפיץ מה זה תורה ושירה, אבל אני חושב שזה מובן. אדם שלומד תורה, התורה עצמה זו הופעה מאוד מאוד עליונה, כן? הוא אומר, אם שירה זה ביטוי... זה כן כבר ביטוי בעולם הזה כזה קצת, אבל זה ביטוי מאוד עליון בעולם הזה של איזה אחדות של השכל והרצון וכו' וכו'. התורה מביאה הדבר הזה. התורה מביאה לנשמה, לגילויי הנשמה, להופעת הנשמה. אני לומד תורה, אני מתחבר לצדדים העליוניים. שירה היא נשמה, גילוי של רוח הקודש. קיבלנו שירה, קיבלנו השראת שכינה אלוקית, וכולנו משוררים. אנו עם של משוררים. טוב, אז לא קודם משורר כזה, אבל זה כן, זה... פוקד את זה, ברוך השם אנו זוכים לעבוד את השם בכל לבבינו. עבודה שבלב זו תפילה. נוסח התפילה הוא מן דרבנן. קודם יהיה, נוסח התפילה קנה היא 18. לפני זה יש שקילת שמה שהוא מדורייתא, ולפני כל זה אנו מקדימים פסוקי זמרה. זמרה של פסוקים. זאת זמרה עילאית. פסוקים ברוח הקודש נבואה. כן, אתה רואה שפסוקי זמרה זה לא... זה לא אומרים את זה בספרים, הרי הקדוש אמרת על ה... עכשיו זה לא סתם איזה שישה פרקים מסוימים שבחרו את ההללויה, זה איזה... כל מיני תורים, ספרים כאלו של סרדים, או... שקצת כותבים קצת מהזוהר, מה שנקרא, אז איך אני לא קורא בדיוק את ה... זה מתחיל כמו שיש אלוהים. נכון, אנחנו יודעים שבפנימיות יש כאילו ארבעה עולמות, עולם התחילות, בריאה, יצירה, עשייה, יש כל מיני עולמות, אז כאילו פשוט זמרה, יש כאילו מהלך ב... כתוב, המחסינים כתוב, שפסוק את זמר זמר, ולכן זמרו אלוקים זמרו, זמרו למלכים זמרו, וכאילו לזמור, לחתוך, הכוונה היא כאילו לחתוך את כל הרע, את כל ה... כאילו, זה ה... צריך לא לבדל, כמו אנחנו מתאולים באים, חופים, ואחרים את אלה... מראש, יודעים שאנחנו נגיע לאיסטבא, חוצבים שתי דקות, חמש דקות על זה, כתוב פסוקי דזימה, אתם כתוב שראוי להגיד אותם כמוני מעוף. כמו שאני אתן לך עכשיו 100 שקל בשטרות, בשטרות או במאות, אתה תמצוא אחת, שתיים, שלוש, ארבע, עשרי, שווי, ואיתך, עוד. נכתחילה ככה ראוי להגיד פסוקי דזימה. עכשיו יש תקנה חדשה בבית כנסת דקה נביא.
הרב מוטי לפני כמה חודשים כתב פתק, כתוב מונה מעות, אז אני רוצה שנבואת המונה, אני מבקש מהנשים לספוך, תגידו מי הועידו להשם אני צופי סטאבך, נראה כמה אנשים יעשו, נעשה סקר מה כמה לוקח כמונה מעות, מדקו מצאו, כנראה לא מוקים, לא יודע כמה הסימנטים עשו את זה, 12 דקות אני עושה משתקנה ביישוב שסוג הזמן זה פחות 12 דקות, כאילו גם מקרה עולה ילד כמו הבן שלי למשל שתוך 9 דקות סיים סוג את הדברי, אז כדי שהיו אנשים שיכולו ללמד לקרוא בנחת, אז בכל מקרה הסתבך אוכל שם לעשות, איפה זה גם פחות לעשות? זה סך שם לעשות, זה עוד עניין, אבל לא פחות שם לעשות. למה? אתה אומר, מה עוד? הפסוק הנזרים, אני צריך להגיד זה מאחד, יפה, ורגיעה, אתה פגל לזה. פה זה גם בנוי, יש עוד נגיד מזמור ראשי, יש את הללויה, יש את ויברך דוד, יש רע, כל מיני... אז ישי, אתה יודע, שמחה רבה, יש הרבה... זה לא צריך עבודה עליו, אנחנו לא מספיק מתפעלים כראוי. אני אומר, אני, מה אני אומר לך, אתה לא יודע, איך אני? צריך להתחזק בדברים האלה, צריך לדעת, תפילה זה דבר רציני. שוב, אמרת לכם, אתה קורא על החסיד של הכוזרי. אצלו, נכון, הכוזרי אומר, איך הוא מגדיר שהחסיד אצלו התפילה היא גרעין הזמן ופריו. ככה. זה לא מדיע, מסכים. הוא קורא מחכה למינכה. מה, איך, איך אחי? למה הוא? לזה הוא חכה, זה ה... זה הסוף של היום! אתה מתרגש, לא מבטא, מתי תיגמר העבודה, מתי תיגמר... תפילה! איזה בית אדם, אם אדם לא מתורה, אז מצוין, אבל אם הוא לא מתורה כל היום, אז מתי הוא מתורה וקודי כבוכו? מתי הוא מדבר עם אלוקים? אפשר לעשות ברסלברים, וזה מותר לעשות ברסלברים. זה מתחיל, אני מדבר עם אלוקים, זה ההזדמנות, נו. אתה מחכה, אתה מחכה לדבר הזה. גרעין הזמן הוא סיריוס לתפילה. כן, אז גם אנחנו לא כחסידים הראשונים, השואים שעה אחת, לפני וכו', אבל... צריך לעבוד על תפילה קצת. אני מבין לעצמי, ו... אז הנה, זה פסוקי דזין אולי. טוב, לפעמים אותו הדבר יסודי. אתה רואה, מופיע במצב של תורה או במצב של ריקנות מתורה. בואו נסביר את הכוונה. אומר רבי יוסי, יהי חלקי מגומרי הלל בכל יום. מצד אחד אומר רבי יוסי, זה נראה לי בית, נכון? כאילו זה כתוב בכמה ביטויים של אמר רבי יוסי, יהי חלקי, שהוא כל מיני יאירות לי שאני אזכה לה, זה כל מיני דברים שהוא אומר שם. אחד מהם זה שאני אזכה להגיד הלל כל יום, לגמור הלל בכל יום. הלוואי והזכח, הגמרא שואלת, ויש גם ביטוי הקורא, הלל בכל יום, הרי זה מחרף ומגדף. יש צד שאתה, אם אתה, התפעלות נפשית אמיתית, היא לא צריכה את כל יום. כי ההלל מביא אותך לזה התפעלות אמיתית, שאתה מהלל הכל בשבוח. לא קודם, אתה תגיד תודה, זה יפה חיצוני, זה לא יהיה אמיתי, זה ישחק, נכון? זה קצת כזה. יפה בכל יום, יותר מזה גם, אי אפשר לומר בכוונה כל כך גדולה. טוב, כאילו, לכוונה האמיתית של ההלל, למה היא אמורה להביא אותי, למה היא אמורה לרומם אותי, כן? אם אני אגיד כל יום, אז זה לא היה אותו דבר. אלא כי כאמרינן אומרת הגמורה, מפסוקי די זמרה. זה מעניין, אז מה הפסט? אמר רבי יוסי, יהי חלקי מעורי פסוקי די זמרה בכל יום. מה קורה רבי יוסי, אז אם ככה... אנחנו יכולים לדעת רבי יוסי, גם אנחנו יהיה חלקנו ממראים סוגי דזרים בכל יום. לא, אני יכול שכמנה היא, אנחנו שואלים את זה כאילו, אנחנו יכולים, אני רוצה לבוא משהו, תראו, כל מזמורי תהילים שיוצאים מהלויה, כל מה, אתה יודע מה שואל? מה שאל, אנחנו רוצים לבוא את הרצת, הוא אומר, הפשט הוא שרבי יוסי תיקן את זה, זה את הפשט. אז רבי יוסי לא אמרו כאילו את זה. רבי יוסי הוא תיקן את זה, מה זה חלק מוראי בכל יום, הוא ניסד בעם ישראל שזה ראוי לעשות ככה. כל מה שתרגלו לומר לפני התפילה, קריאת שמע, לפני התפילה ולפני קריאת שמע וקריאת המאורות, יקשו להגיד תוגל נמרה, הכל זה מתקנת רבי יוסי. רבי יוסי הוא שקבע את סדר התפילה שלנו, מעניין מאוד. זה חידוש של הרב צבי, אני חושב, לא יודע. כי נדמה לי שלא תמיד זה הפשט, אולי הפשוט של ה...
כשהגמרא אומרת כמה מסוגי זמן, כמה נתן האיש הזה. עכשיו תראה, אחרי זה קשבת, אם תגיד שעוד לפני רבי יש הפסוק את הזמרא, אז מה רבי יש אומר? יהי חלקי רוב זה לזמרא, נו מה, אתה קומה עובד, תגיד כמה זמרא, מה, אני גם כמה, אתה לא יכול לקום עובד איתי, מה? אז אתה רוצה רבי, אתה רוצה לזה, אפשר לבד תיקן את זה. כשאנו עוסקים את רבי יוסי, יש להתבונן במי אנו עוסקים. תראו, אני חושב פה זה שיעור פתיחה. אז לא רוצה יסודות, כאילו. כל כך אתה מעניין לראות למה הנושא שיתום מתחיל, שיעור פתיחה לשנת, לא יודע מה, תף שין משהו, כף עולמד, אולי אפילו מם, לא נראה לי. הוא מתחיל בתורה ישירה. אתה יודע, אז הוא מדבר רבי יוסי, אז הוא גם אומר לך יסוד בלימוד חשוב. לעולם יהיה בעל אשר עומד נגד עיניך. זה חשוב. אמנם אנחנו לא נעשה ככה עכשיו שכל פעם שנלמד נתקלו עכשיו בהגעת זמן פשיט רבה חי מי זה בעל השבועה עושים אינטרנט קצת איך בויקיפדיה מי זה רבה חי תרס רבאשי מי זה רבאשי טוב אם זה ככה לא נלמד אנחנו לא נספר לא נגמרה כמובן כן באופן כללי יש מה טוב אחרי אנחנו רואים תמיד בערבים לפני השינה לקרוא ספרים לגדולי ישראל צריך לתת לו אוכש ידיעות אני אומרת מי זה בעל השבועה ואין לפני הלכות אני חושב על זה, רבה חייתה. יש פה מסר שהוא חושב כתב על האופן. יש כמה פעמים גדולי ישראל. פעם, היום יש גם מספרים כאלו נחמדים כאלה קצרים, סדר הדורות הקצר, אתה מתכוון אולי, או משהו כזה, בימינו. פעם היה שם הגדולים לחידה. החידה כבר יש לנו את השם הגדולים, ובו הוא כותב את כל גדולי ישראל שיהיו עד דורו, וכותב עליהם כמה דברים וכו'. הוא היה הראשון נדמה לי שעשה דבר כזה, היה רפה, כמובן אני חושב, פדיאת לחכמי ישראל, וכולי. ואני עושה את דברים, אני אמרת לכם, אני אומר, אני חושב, יש ספר שנקרא ספרי המאה של הרב מימון. זה לא רק של המאה השנה האחרונות, אמנם, אבל לא זה, אבל די, זה, אני רוצה לך קצת, אני קורא ספר על, היום יש פה המון ספרים שיוצאים על רשימי סקופ, על רבי נפתולי טרופ, על חיים, על רבי נפתולי סלנטה, גם יש ספרים על תנאים, על המוראים, ויש ברוך השם ספרות ענפה, יפה השם. אורחיים לא קדום. בפרויקט זה שבר אילן, פרויקט השוט, עכשיו עובדים על זה שכל פעם שאתה אומר שיש שם ב... זה כותב התקציר עליו. בזה אתה יכול ללחוץ על זה ונותן לך את זה. לא, בסוף, מצד שני, הייתי פעם ביקורת של גדולי ישראל, אני לא חושב לך בקבעי עולם, אולי לא מגמרי. שהיום, נגיד היום תפתח את ספר לקדימו פה חידושי הגרנט, אבל נפשו לטרוק. היה אחד מגדולי לישראל בדור הקודם, הוא היה ראש ישיבה של רדים. מרד מחפש חיים. חפש חיים לא נותן שום בגמרה ממש, הוא היה גאון עדיר בהלכה, אבל לא היה שום בגמרה באים, מה שנקרא. היה לו סגנון אחר. זה ביטה בנפתולי, בנפתולי, ובנכון ובאסר, מהנקוב לציורים, הם היו הרמים ברדים. אז זה חידושי הגרנט, באמת זה מפוח מאדיר, זה הרבה יסודות למדניים יודעים אותו. אז כמו שחידושי הגרנט, וזה לא רק כל ספר כזה, אז יש לך בהתחלה איזה כמה דפים על תולדות הגרנט. קצת, קצת, אני אקרוא את זה, זה אני מת על דברים האלה, נפשית. ככה אתה רואה פעם, איך הדוגמה הפעם, איך לדוגמה הפעם. כן, וכולי וכולי, אתה מתבייש, אתה מחל מזמיז, ללמד מישהו גמרא, אתה רואה, ספרים כאלה, אתה מנפתול לתרוב וזה, אתה מקבל פחות. מה שאת מוצאת שלי, מה קורה? כל פעם אתה מקבל פחות שהגרנה, אתה לא יודע, אתה לא מסוגל בעונס, על החידוש והגרנה בחופת לידה. יש לו חידוש בחופת לידה במשפט החידושים. חופת לידה. אבל אתה פותח את זה, אתה לא תקרש לגרנה, אתה מתאים לצלך בסוף רבע שעה הזה, נגמר הזמן, נגמר הסדר, אתה מסוף רק קראת על הגרנה. לפעמים זה מסוכן, אני לא הולכים לקראת מסוכן לפעמים להתעסק עם התולדות, כי בסוף הם הרבה יותר מוצאות איתם. אני צריך לדעת את הפרופורציה הנכונה, אבל יש בסוף יותר חשוב לדעת את הגרנת עצמו ואת מולמן. אבל זה נכון, שבסופו של דבר, זה משמעות, כן? אם תודה, תראו בעל שמועה. אומר הרב צבי יהודה, כשאנו מזכירים את רבי יוסי, יש להתבונן במי אנו עוסקים. יש ביטוי מפורסם בתלמוד הירושלמי, בעל השמועה. כל התורה כולה היא מפי בעל השמועה. כשאדם לומד תורה מפי השמועה, שמועה, לבחי אמר משהו, שמועתו הגיעה עד אליי, וצייר כאילו בעל השמועה עומד כנגד עיניו. ואומר שמועה בשם אומרה, אומר הירושלמי, נראה כאילו בעל השמועה עומד כנגדו.
שעושים מהוויות דאביי ורבא יצייר שנקדש עם אביי ורבא. זאת הבית, אתה אומר, לא צריך באמת, אין כאן איפה לבצור הגסמי, כמו שאמרתי, אתה ננסה לחפש דיוקן של הבית, להעמיד אותו ולראות אותו זה. אז אומר, הכוונה, טוב, גם באמת, במובן האמיתי, ודאי שגם, סתם, שחוק את הבית, גם היא, מסתבר שגם חלק מדבר הבית, וחלק מכל עניינו של הבית, ותורתו של הבית, וכו' וכו'. אבל אני רוצה לחפש את זה עכשיו, כל רגע ורגע. באופן כללי, עיקר הנקודה המרכזית היא בעצם, תורתנו היא בעצם תורה שבעל פה. זה הנקודה. לא זכים לפגוש את הבית, אבל בעצם, זה באמת כאילו אנחנו בלפני התורה, כאילו נפגשים עם הבית עכשיו. הבית אומר לו את זה, זה חי התורה הזאת. כמו שאם הבית אמר את זה לפני תרפפו שנים, אז גם עכשיו אותו דבר, זה חי. זה אמירה חיה, זה לא אמירה מתה. כן? לא מיום מותה, זה מילה חיה, זה הדבר תורה אני מחייבת כאילו אני פגע את עכשיו ממש עם הבאי עצמו שאומר לי את זה. פעם ראינו יצייר של מפגש עם מי גרם ושככה תצא לדבר הבאי. מה? לכן לא מילה צייר, הציור או ההבנה, המחשבה גם מי זה הבאי כאילו יותר נותן לך את האפשרות להבין ולחיות ולהרגיש שאחר אתה שומע את זה מהבית. אם זה סתם איזה ידיעה חוצונית הוא אומר אותה, אתה נפגש עם מה שאומר מזה. ואני כן לא, הבית אמר לי, מי זה הבית? הבית אמר לי זה ואז זה יותר עוזר לנו, כן? כאילו להרגיש את זה עכשיו הבית עומד לי מול העיניים ואומר לי זה מאוד אמיתי, כי זה באמת זה ככה, באמת זה ככה. עכשיו הבית עומד פה ואומר לנו את זה, כמו שכתוב שכל צדיק אמרנו לשמועות פתם מדרבות בקבר. הנה הוא באמת אומר את זה עכשיו, אתה אומר עכשיו פשט, פשיט רבה חי בשמו ודוחה את זה רבה שהיא אמר לך לעולם בביב דקמאן תבינו, עכשיו רבה שהיא אומר לך את זה. אז אם אתה תצטרם, אם אני אצטרם לעצמי את זה קצת, אז יותר יעזור לי להבין את זה, כמה שזה באמת חי הדבר הזה. פעם ראינו ברב צדוק, אתה לא זוכר את זה בדיוק בלתי של לילה על הנקודה הזאת. למה, כאילו, קשור לדברי תורה שבאכתב, דרך כלל רוצה לומר בעל פה, אני לא זוכר בלי כסף את ה... אני מדבר על זה איך שהתלמידי, שהמוראים, כן? הגמרא שאני לומד זה דבר חי, לא דבר כפוא ומת. אני לא זוכר בלי כמה... אני לא מדבר ביחס איזו נקודה, אני לא זוכר בדיוק מים. טוב. רבי יצאי האדם עשום נורא, יש לי נראה רבי המתחיל לא גומר מה שנקרא, תפך על רבי, אלא רבי יוסי, רבי יצאי האדם עשום נורא מגדולי התנאים לפני רבי בלי הנשיא רבינו הקדוש. אז הוא עשיא את רבי, אז הוא נראה אותו מסבך את הרבי. רבינו הקדוש הוא אחרון התנאים מסדר המשנה לאדם צעיר זה צעיר לה הכוונה היא האחרון, לא יודע מה אתה אומר צעיר מה שנקרא ב... צעירים, אתה צעירות. כן, צעירים בדורות, אה? היו שלושה שמות מלבד שמו הפרטי רב יהודה. או רב יהודה הנשיא, כנשיא היו נשיאים מפגשים עם גויים, גון אנטומינוס, שנכתב גוי שעולה הרשע. רב יהודה הנשיא החליט על מסיבה מתפסי כבוד. אפשר לקרוא על זה בכוח חכמנו, על כל מיני דברים של רבי יהודה ואנטינינוס, רבי יהודה הנשיא, סיפורים עוד מהברית מילה שבו הנשיא, תחלף אותם, כן הרבה סיפורים. מקרים קצת כוח חכמנו, לפני שרי המאה, כוח חכמנו. תגמור כוח חכמנו, אתה אחר כך, אתה איפה גמור כוח חכמנו, אתה אחר כך תפיר. מה אני צריך לעשות בעצם? ב-SMS ביום שישי, גם... סיפורים יפה, אני חושב לך, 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 אתה יכול להכניס עליו מיה. חושב לך, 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 כמו החסים של הרב יצא מול הרב, אבל החסים של הרבי, הוא הרבי בחב"ד נגיד, אתה יודע, הרבי שם הרבי, זה הרבי, נכון? הוא היה הרבי, הרבי של כל ישראל, קודם כל הרבי. שם שלישי לרבי הזה, רבינו הקדוש. זהו תואר מיוחד שלא העיזו לתת לאף אחד. ולמה שם זה?
הרי הוא לא יתבדל, הפוך היינו. דווקא היית אומר, נכון? הקדוש, מי זה הקדוש? הוא עושה כאב פרוש, בצד, הוא לא רואה בנות, ולא רואה גויים, ולא מתעסק עם כל האוי למעזר, אבל הוא קודש! דווקא לרבי, שהוא היה הפוליטיקאי שלנו, שתתקב עם אנטונינוס, ולתוך גם... דווקא לא קודם הקדוש, נכון? למה שם זה? הרי הוא לא התבדל, אלא מסוי בין הבריאות, מופיע למצואה מכובדת, אתה מכובדת, הוא לא כזה קדש, כי אני רוצה להקדש את הסקפן הזה, הולך לי כמו איזה מפגש עם אנשים ומנהיגים. אומרים חז"ל, מעולם לא ראו לקדש בנושאי ערווה, לא ראו ששלשל את ידו לחלק התחתון של גופו. איזה רמה רוחנית עליונה, כאילו הוא בכלל לא יורד לשפלות כביכול של התחתוניות הכי, כאילו, הנקודה הכי גופנית שיש לנו, נכון, זה היצר המין, כאילו, המיניות זה הדבר הכי תחתון גופנית שיש לנו. הוא לא יורד לזה בכלל, הוא מעל יכול, הוא מעל זה, כן? עכשיו, זה ביטוי כזה, אנחנו זו לא מדרגה, אנחנו רוצים להתעסק איתה, אנחנו לא... זה לי שקראתי זה על הרב נצא גם, אני לא בטוח, אני לא בטוח. הוא מדבר שבעולם לא ראו שתמשור את ידו לחלק התחתון של גופו. מעל בגדיו הייתה חגורה אבנת, הגדיל לך, נכון? הרי תדעו, מה זה הגרתי? זה גרתי? למה הוא שגרתי? להבדיל בין החלק התחתון הנמוך והחלק העליון, נכון? זו הייתה את הבדיחה, אני מדיחה. תחסידים, שאתה גרתי פה. כל הגוף, כל כולו קדוש. תחסידים. זה למה? הליטאים, מה אני בא? רק השכל, זה הזה, כל הסוף. הערבים עושים פה כפיה, מה? זה סוף שלא מגיע איתי. טוב, בלי הרב, לא שאני אמרו אותך להגיד את זה. הליטאים זה יפה, הליטאים מחשיבים, זה נכון מאוד, הליטאים והקרים, הראש זה העיקר, תל שאר הגוף, וזה, רגע, כבר הוא כבר הנמוך. אומרים חזן שמעולם לא ראו שמשם גדול לא חלק לכל שגופו ולא נהיה לך גרועה ואיפה חושב לא תחת אמותו היה תמיד ידיים למעלה, הוא ידיך על קודש אדם זה המעורב עם הבריאות, כן דווקא הוא הנשיא המופיע מפגשים אצלו הכל ליד בקדושה זה מצד כזה נכון, דווקא בן אדם שכאילו עכשיו הוא הולך להיות מדריך בן העקיד הוא מצליח, דווקא הוא אנחנו אומרים לו דווקא זה הנהגה שאתה לא רגיל אליה כאילו ואתה לא רוצה, אל תתנהג אותה ביום יום אתה לא אומר, אתה תסתכל לה בעיניים, נגיד, נגיד זה לא נורא כל כך אולי זה גם הדרגות, זה גם הדרגה שלי דווקא אחרי אתה הולך עושה להיות יומיים עם שלושה ימים עם בנות כל יום להביא סמינאון את אחר בני עקיבא אז תיקח ספרים יותר, נכון? נכון? שיקח זה יותר נכון וגם רבנו הקדוש, היה כזה דווקא מתוך הזה הוא היה אצלו הכל היה פגושה רבנו הקדוש היה אחרון התנאים וסידור לנו את התורה שבעל פה את המשנה משנה אותיות נשמה כן אנחנו מכירים את זה מהדרשת הרב מיכאל מענייני המשנה היומית נשמה של קודש הרבי הזה רבנו הקדוש הוא לא היה רק מחבר ספר קדוש היה ראש ישיבה גדול ראש ישיבה גדולה מאוד מאות אלפי תלמידים הוא אחרון התנאים, הוא המעבר בין התנאים לאמוראים שהם רב ורבי יוחנן, הם היו ראשוני האמוראים. רב ורבי יוחנן, גדולי התנאים של רבי. הוא לא רב, שהוא רב תנופלי. כן, נכון, רב היה בתקופת המעבר כזאת, הוא היה תלמיד של רבי, הוא זכה לשמש את רבי, והוא ירד לבבל, והוא בעצם מצטר את רבי יוחנן נשאר בארץ ישראל, ורב ירד לבבל, ועשה בעצם את בבל למרכז התורה, הכין כאילו, מה זה מה שקרה בסוף, מרכז התורה עבר לבבל. אני אעשה את זה זה רב, שכל כולו ממשיך את רבי, זה המשך אחד רציף, מכוח כל התנאים, מכוח ההתרוממות של רב, למדרגת תנא ופאלי כזאת, מכוח זה, כל הגמרא היא מתוך זה, אחר כך אני מדגיש את זה. זה לא שיש משנה בארץ ישראל, גמרא בחוץ לעשה דברים של, לא, מה פתאום, זה כל הגמרא זה, חיים שאתה במשנה, לא יודע מה שגמרא, באמת, זה של רב, זה לא סתם של רב, זה התלמיד של רבי, והוא היה בבית תנא, הוא מייסד הגמרא. הוא שר את הגמרא, כן? הכל מיני משהו רוחני עמוק מאוד שמתחיל פה. רבי יוחנן היה ראשי בגדול בארץ ישראל ולא יצא לחוץ לארץ, רב עשה את הנוע הזה, יצא מארץ ישראל מתורה בבל. בגמרא נמצא גמרא בגיטין אומרת, עשינו עצמנו בבבל כארץ ישראל לגיטין וחיית הרב לבבל. יש את התקנה בהתחלת הגמרא בגיטין, בעזרת השם אנחנו כולנו בשנה הבאה בקיץ, עוד שנה וחצי, נלמד גיטין. בגיטין יש תקנה, מתחילה מביא גט ממדינת הים
צריך יומה, בפני נחתם, ובפני נחתם. זו תקנה מיוחדת, כמובן נעסוק בבדות השם הרחבה, שקשורה עם בינת הים. אבל זה הפסקת עם בינת הים. אז בבבל זה לים. הגמרא אומרת שכשרב ירד לבבל, אז בעצם גם בבל הייתה לעניין זה כמו ארץ ישראל, לא כמו מדינת הים. כשרב ובבל שני אדירי עולם אלה, אדירי התורה, היו מתלמידם של רבי. שימו עוד, בוא, נעצור פה. מעניין, אה? אמרתי, אני לא זוכר עם שירות פתיחה כאלה בנחל.